צריכים לדעת דבר אחד מאוד מאוד פשוט. היום זה מלחמה על הבית. זה מלחמה לא רק על הבית, זה מלחמה על החיים שלנו. אנחנו לא רק נלחמים על החיים, יש פה משהו עוד יותר גדול. אנחנו נלחמים עכשיו על קידוש שם שמיים. מה הפירוש של הדברים שלי? הם באים בשם השם, הם מזכירים כל הזמן את שם השם. אבל הם מזכירים את שם השם ועושים הפוך ממה שהשם מצווה אותם גם, לא רק אותנו. שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. קראנו את זה בפרשת השבוע אחרי המבול. הקדוש ברוך הוא אמר את זה לנוח, לא ליהודים, לגויים הוא אמר את זה. אז הם צועקים שם השם, אבל הם כופרים בשם השם. הם לא עובדים את השם, הם כופרים בשם השם. אנחנו שעובדים את השם באמת, צריכים להכניע אותם לקדש את שם השם האמיתי, שהקדוש ברוך הוא יקדש את שמו בעולם, ושכולם ידעו שזה האלוקים האמיתי שאליו אנחנו עובדים, וזהו, זה קידוש שם שמיים. אז יוצא שהמלחמה הזאת שהיא מקדשת שם השם, זה לא רק מלחמה של על הבית, המלחמה היא למען שמו יתברך. כשהמלחמה היא למען שמו יתברך, אז הוא בעצמו יצא כאיש מלחמה, כיום מלחמו ביום קרב, וזה מה שעכשיו אנחנו צריכים. ואז אנחנו באמת נראה את הישועות האמיתיים, אבל צריכים לכוון את זה. אנחנו נלחמים על קידוש שם שמיים, כי הם חיללו את שם השם. בשם השם הם באים ועושים את כל התועבות שבעולם. בשם השם הם עושים את זה. לצערנו אנחנו לא מספיק קוראים את שם השם. אולי איזה שר או איזה ראש ממשלה אומר בעזרת השם, זה לא מספיק. זה לא מספיק במצב שאנחנו נמצאים. לקדש את שם השם בעולם. בכל העולם לקדש את שם השם. שידעו מה זה השם האלוקים שלנו. איך אברהם אבינו יוצא להילחם נגד מלכים גדולים. אין לו צבא, אין לו חיילים, אין לו כלום, איך הוא ניסה להילחם. הבעיה היא חילול שם השם. ועל זה אברהם אבינו יוצא למלחמה לא הגיונית. ועל זה הקדוש ברוך הוא עשה לו ניסי ניסים. הקדוש ברוך הוא נלחם בשבילו. זה הדבר הגדול שלנו. אנחנו צריכים לדעת שעכשיו יוצאים על מלחמה לקידוש שם שמיים. כי הם עיוותו את המושג של אלוקים, עיוותו אותו. משתמשים בשם אלוקים כל הזמן ועושים כל מה שאסור לעשות, כל מה שאלוקים לא מרשה אפילו לגויים לעשות. איך הוא ניצח? אנחנו לא יודעים איך הוא ניצח. יודעים רק שהוא ניצח, תכלס הוא הלך וכבש אותם, הרג אותם, לקח, החזיר את לוט. יודעים איך הוא ניצח עם הסיפור של רבי נחום איש גמזו. שם שלחו אותו לתת מתנה לקיסר, והוא גנבו לו את כל האבנים טובות באכסניה שלו, שמו לו מעפר מהחצץ שיש בחצר, שיהיה לו כבד שלא ירגיש ששינו לו משהו, והוא לקח את זה, והגיעו לקיסר, הגיש לו את זה, הם פתחו, ראו, עושה צחוק מהקיסר, שם בפנים חצץ ואבנים, רצו תכף להרוג אותו. בא אליהו הנביא, נדמה להם כאחד השרים, אמר להם, מה אתם חושבים שהיהודים טיפשים עד כדי כך, יביאו למלך מתנה, להביא לו חצץ ואבנים? כנראה שהמתנה הביאו פה מהעפר והחצץ והאבנים של אברהם אבינו, שכשהוא נלחם עם המלכים האלה, זה העפר שהוא זרק עליהם, וזה הפך להיות לפצצות מצרר, וזה הרג את כולם. אמרו, איך נדע? אמרו, בבקשה, בוא נזרוק את זה על המדינה השכנה שלנו, האויבת שלנו, נראה מה יצא. לקחו את האבנים האלה, זרקו על המדינה, ראו כל אבן מתפוצצת יותר מטיל, ואז אמרו, תראה איזה מתנה גדולה הוא הביא לנו. ואז החזירו לו את הארגז מלא אבנים טובות ומרגליות, נתנו לו, למה הוא הביא להם נשק כזה בלתי קונבנציונלי, שאף אחד אין כזה נשק. אז אתה רואה איך אברהם אבינו ניצח, איך הקדוש ברוך הוא עזר לו לנצח. לא היה לו נשק, לא היה לו תחמושת, לא היה לו טילים, לא היה לו פצמרים, לא היה לו כלום. מה היה לו לאברהם אבינו? חצץ לזרוק עליהם. אבל בגלל שהוא נלחם לקדש את שם השם בעולם, הקדוש ברוך הוא הפך את כל האבנים האלה לפגזים, לטילים, לפצצות. ככה הוא ניצח במלחמה. עכשיו אנחנו נמצאים באמת, אנחנו עכשיו נמצאים בעיצומה של המלחמה הזאת. נלחמים על לקדש את שם השם בעולם. וידעו כל הגויים כי השם מלך ומלכותו בכל משלה. זה מה שצריכים האנשים עכשיו לדעת. והקדוש ברוך הוא, שאנחנו נכוון את זה, הקדוש ברוך הוא יבוא כאיש מלחמה ויעשה לנו ניסים כמו שראינו במלא מלחמות, לא רק עכשיו בזמן האחרון. אבל אנחנו צריכים לכוון את הדבר הזה האמיתי, שאנחנו נלחמים עכשיו לקדש את שם השם, כשהם הגויים הרשעים הארורים האלה עושים את כל מה שהם עושים ומחללים את שם השם. ככה אנחנו ננצח, כי אנחנו נדע שאנחנו נלחמים לקדש את שם השם בעולם. בכל העולם נקדש את שם השם, שידעו מה זה השם האלוקים שלנו.